אני נוסע בשביל לראות. מה לראות? הכל. ברצינות. הכל, באמת. למה מי שלא רואה את זה לא יכול להבין מה קרה שם. מה זה זה? מה זה זה? השואה? כמו שאתם רואים, הגענו למחנה מיידנק. הבנתי שזה המחנה הכי קשה היום. מעניין אם הם יישארו מחייכים בשלוש שעות הקרובות. טל וליאור להצטרף! מעבירים את הילדים אל משאיות לעבר תחנת הרכבת הזאת כאן, תחנת רכבת האימא. ויש פה כלבים, ויש פה זרקורים. והריח של השריפה של הבשר הזה, איך מעבירים ריח? זה היה קשה, אבל זה לא היום של הבכי. מחר בטח יהיה יותר קשה. נכנסים לגזים. לגזים. אם היו מרצים, הציפורניים שלהם בקירות. אימא'לה. אימא'לה. מה שעצוב לי שאני לא חי את זה. אני מרגיש שדפוק. זה לא בדיחה מה שקורה. אוקיי, ואני רוצה שתתחילו להרגיש. הולכים איפה שהיו בורות הירי. ובוא נראה מה קורה. לילה! הם מכנסים את הבור! לילה! אני לא רוצה להרגיש מקום כל כך. לצערנו, גם היום עלינו להילחם ולהגן על מדינתנו מפני צוררינו שרוצים להשמידנו.